שלום לכולם, אני ענת מוליניץ, אני מאלפת כלבים. כבר 10 שנים, אני במיוחד מתעניינת ומתעסקת בכלבים ריאקטיביים, חרדתיים, תוקפניים. עבדתי המון עם עמותת צער בעלי חיים רמת גן, שלה תרמתם היום. והיום אני פה לספר את הסיפור של 2 כלבים ספציפיים, שאני מכירה כבר הרבה זמן, מיסטי ובנדי. 2 הכלבים האלה זה אולי סיפורים מאוד ספציפיים על החיים שלהם, על מה שהם עברו, על מה שעשינו איתם בעבודה האילופית, אבל הסיפורים שלהם הם די דומים לסיפורים של הרבה מאוד כלבים מהסוג הזה, ומאוד הייתי רוצה שתצאו מכאן עם כמה שיותר הבנה לגבי מה זה בשבילם להיות כאלה ואיך אפשר לעזור להם. אני אנסה גם כמה שיותר לתת לכם טיפים מעשיים, איך אתם יכולים לעזור לכלבים שלכם, אם יש לכם כלבים עם בעיות כאלה. וזהו, אני רק אגיד שמבחינת מה שהולך לקרות, אני אעשה את ההרצאה, אני אספר לכם הרבה דברים, זה יהיה משהו כמו שעה, ואחרי זה 3 מאלפים שעבדו איתי בסדנה האחרונה עם הכלבים, יהיו כאן לענות על השאלות שלכם. זה יהיה במתכונת של מיני ייעוצים, זאת אומרת שאתם יכולים לבוא, ממש לשבת איתם, לספר על הכלב שלכם, לקבל ייעוץ, מה כדאי לעשות, מה הדבר הבא שנכון, וזהו, זה יהיה בסוף ההרצאה. אז אני אשמח ככה להבין פחות או יותר עם מי אני מדברת. כמה מכם באו לכאן כי יש להם כלב ריאקטיבי, חרד, תוקפני? אוקיי, לא מעט. כמה מכם מתנדבים של צבר רמת גן? אוקיי, מגניב. אז במשך ההרצאה אפשר לי פשוט להרים יד ולשאול אותי שאלות, אם יש משהו שאתם רוצים לדעת עליו עוד, או שאתם רוצים לשאול אותי משהו. לגבי שאלות אישיות לכלבים, זה יהיה בסוף עם המאלפים. אז אפשר לשים את התמונה. אז הכלבה הראשונה שאני רוצה להציג לכם היא מיסטי. מי מכיר את מיסטי? הגיעה מהכלבייה של המילות. אז מיסטי הגיעה מהסגר לוד. בהסגר לוד יש תנאים די קשים, זאת אומרת שהאורח החיים שלה הגיע לשם בערך בגיל שנה, אחרי שהיא יצאה מבית, אנחנו לא כך יודעים מה היה לה בבית הזה, והיא הייתה בהסגר לוד שנה. עכשיו, בתוך ההסגר זה באמת אחד המקומות עם התנאים הקשים, כלובים מאוד קטנים, מעט מאוד מגע אדם, זאת אומרת שלא הרבה, תקני אותי אם אני טועה אגב, לא הרבה יש משאבים בשביל שיהיה אפשר לשבת עם הכלבים, להתעסק איתם, להוציא אותם לטיולים, לרוב משחררים לחצרות, נכון? לא, אין חצרות. אין חצרות? אז לא משחררים, זאת אומרת שהאורח חיים במשך שנה של הכלבה הזאת היה בעצם להיות בכלוב מאוד קטן ולהיות במעט מאוד מגע חברתי, גם עם כלבים וגם אנשים. זאת אומרת שאם אתם צריכים לדמיין, כאילו אצלנו, אצל אנשים, מה זה אומר להיות כלבה כזאת, זה אומר שזה פחות או יותר תיקחו נער בן 16 שנכנס לכלא, נשאר שם עד אמצע סוף שנות ה-20 שלו, ואז יוצא הלאה למסגרת הבאה. מה שקרה למיסטי זה שירדן, שניהלה אז את צער בעלי חיים רמת גן, הלכה להסגר לבחור כלבים, מיסטי פשוט הוציאה יד דרך הסורגים ותפסה אותה, מה שהיא הייתה, המשיכה לעשות גם הרבה אחר כך בתוך העמותה, וירדן כאילו אמרה, אוקיי, את זאת אני לוקחת, והגיעה לנו לצער בעלי חיים רמת גן, והיה אפשר לחשוב שאם התנאים של הכלבה ישתפרו, אז גם הכלבה תשתפר. כי בעצם היא עברה למקום שיש בו הרבה פחות כלבים, מדברים על עמותה עם משהו בין 20 ל-30 כלבים, הרבה מאוד יחס אישי, כל כלב מקבל טיול לפחות פעם ביום, יש הזדמנות להוציא אנרגיה, אבל מה שקרה זה שהיא לא כל כך פשוט יצאה בהתאוששה ואמרה, איזה יופי, בגיל 27 אני יוצאת מהכלא ועכשיו החיים טובים ואני אוהבת את כולם. מה שקרה זה שהיא דבר ראשון התחילה להראות תוקפנות מאוד גדולה כלפי כלבים על רצועה. כשהייתה רואה כלב על רצועה, היא הייתה פשוט משתוללת. כל כלב, מכל מרחק, מכל סוג, מכל גודל. כשהייתה משתוללת, אי אפשר היה לא לדבר איתה, לא לגעת בה, לא לנסות לעבוד איתה, שום דבר. אפשר להראות את הסרטון של מיסטי נביחות. אז תראו איך זה נראה ואני אמשיך להסביר תוך כדי מה רואים.
מיסטי נביחות. אחד התחביבים שלי בקריירה זה לעשות קליפים של נביחות. יש לי המון וידאוים ממושכים של כלבים מתנהגים לא טוב. אני בדרך כלל יוצאת לחפש את זה כדי שיהיה אפשר להבין. אפשר טיפה בווליום להוריד את זה. אז זאת מיסטי ממש לדעתי בחצי שנה הראשונה שהיא יצאה אצלנו. אתם רואים אותה מסתכלת על כלב מבוגר נכה שמשתתף לו להסתכל עליה. אפשר לראות שההתנהגות שלה היא בלי שום פרופורציה למה שקורה. זאת אומרת, אחד המאפיינים של הבעיה הזאת, האקטיביות, זה שאין שום קשר בין מה שקורה להתנהגות. זאת אומרת, הכלבה לא מאוימת, תוריד עוד טיפה הכלבה הזאת. הכלבה לא מאוימת באמת מהכלב שהיא רואה, מהאדם שהיא רואה, ועדיין היא משתוללת כאילו שמישהו הולך להרוג אותה. אפשר לראות את זה במגוון סיטואציות עם מגוון כלבים. אני לא יודעת אם הצלחתם לראות קודם בסרטון הראשון שהבחור נוגע בה אחרי שהיא נובחת. הספקתם לראות את זה? אוקיי, יכול להיות שזה לא בסרטון הזה. אז בעיה אחת הייתה באמת היציאות על כלבים. היציאות על כלבים היו באמת ממקום של, תחשבו, חיה בתוך תא סגור, בלי שום אינטראקציה עם כלבים, במשך שנה. תחשבו על כל, באמת, מהעולם שלנו, מישהו שישב בכלא, מישהו שישב בהתבודדות שנה, יוצאים מסיטואציות כאלה, לא באמת יודעים איך לתקשר עם העולם, ובנוסף, האלמנט של סטרס הוא אלמנט מאוד מאוד משמעותי. זאת אומרת, שיש אורח חיים שהוא אורח חיים לא בריא, ואורח חיים של לשבת בתא אחד לא לזוז זה אורח חיים הכי לא בריא יש סטרס שכל הזמן מציף את המערכת של הכלב באופן קבוע. הסטרס הזה פשוט אומר שהכלב נמצא כל הזמן במצב של אטרף, ואז היא יוצאת, אין לה באמת קישורים לתקשר עם כלבים, וככה זה נראה. אני יודעת שלהרבה אנשים שהם לא מהעולם של הכלבים, זה נראה, מה לא בסדר איתה? כאילו, מה... זה התנהגות מוגזמת, זה לא נראה הגיוני. לנו, המאלפים, אנחנו כאילו רואים את הדברים, אני אומרים, וואו, איזה... יצאה שפויה מהחיים האלה. כי זה באמת תנאי גידול שהם יוצאי דופן. עכשיו, חוץ... כן. אז אני בדיוק מספרת על זה. חוץ מהעניין עם הכלבים, לאנשים היה לה מין יחס כזה של חוסר אמון. היא הייתה בסך הכל נחמדה, מתלטפת, אבל באחד הפעמים שהיא התפרצה ככה על כלב, הלך איתה איזשהו מתנדב, ומיד אחרי שהיא יצאה על הכלב, היא פשוט לחצה את המתנדב ברגל ונתנה לו וואחד ביס. זה נקרא באילופית נשיכה מותקת. זה אומר שהכלב, מרוב שהוא באטרף, מרוב שהוא בסטרס, הוא לא יכול להגיע לדבר שבאמת מלחיץ אותו, פשוט מדביק את הנשיכה לדבר הבא שקרוב אליו, ואז זה התחיל להיות עניין קבוע. זה הייתה כל הזמן מתפרצת על כלבים ואז נושכת את הבן אדם שלידם. ואז התחילו עוד דברים. פתאום היה זה פעם אחת שהיא קיבלה צביטה קטנה, כשניסו לסגור לה את הרתמה, היא נצביטה טיפה, נהמה באותו רגע, אבל מאותו הרגע ואילך אי אפשר היה בכלל לשים לה כלבה רתמות. כל פעם שהיו מנסים לתפוס אותה בקולר בשביל להעביר אותה ממקום למקום, בתוך הכלבייה הייתה מנסה לנשוך. והתמונה שאנחנו קיבלנו בתוך הסיטואציה הזאת הייתה של כלבה מהסוג הכי בלתי מסיר. זאת אומרת שאי אפשר למסור אותה שיש בגלל הנשיכות לאנשים. אנחנו אומרים, כלב שיש לו תוקפנות לכלבים, בסדר, נעבוד על זה. ברגע שזה מופנה כלפי האנשים באופן בלתי צפוי, זה הופך את הכלב לכלב מהסוג הכי מסוכן מבחינתנו. זאת התמונה שהייתה. אני רוצה טיפה רק להסביר לכם, לפני שתראו מה עשינו איתה, למה כלבה מגלה תוקפנות כזאת כלפי אנשים, אם אנשים לא עשו לה שום דבר רע. אז דבר ראשון, אנחנו אף פעם לא יודעים מה קרה בהיסטוריה של הכלב. כל הכלבים שמגיעים מהעמותות, אני יודעת שהכלבה הייתה שנה בבית, אני לא יודעת מה קרה לה שם, זה דבר אחד. דבר שני, גם אם לכלב אין שום אינטראקציה עם אנשים, זאת אומרת, תחשבו על נער בכלב, שבחיים לא היה לו אינטראקציה עם אנשים אחרים מבוגרים ממנו, נגיד. פעם הבאה שהוא יראה בן אדם מבוגר, בעצם הוא בא לאינטראקציה הזאת בלי שום ניסיון. ברגע שאין לי שום ניסיון, ואני כבר במצב של סטרס, וכבר יש לי איזו נקודת פתיחה לא טובה בחיים, מאוד קל לי לקחת סיטואציה קטנה שקרתה, כמו למשל, צביטה מרתמה, ולהגיד, לא ידעתי כלום על אנשים, אבל עכשיו אני יודעת משהו על אנשים, ואנשים זה דבר שאי אפשר לסמוך עליו. זה לא משהו שהיה קורה לכלבה שלי שגדלה איתי בבית, כי היא יודעת מגיל חודש, שאנשים זה דבר נחמד, וישנים איתם, והם מלטפים אותך, והם לוקחים אותך לטיולים.
כלב שבא בלי ניסיון, מאוד מהר לוקח את הניסיון הרע איתו. וזה מה שקרה לה בשלב הראשוני, כשהייתה אצלנו חצי שנה. להעביר לתמונה הבאה מצגת. זו הייתה מיסטי, אתם תזכרו אותה בתור הילדת בית כלא שלנו. ואני אספר לכם את כל ההרצאה הזאת על שני כלבים במקביל. יש לנו את מיסטי ויש לנו את בנדי. בנדי היה כלב שעבר קורות מאוד מורכבות. הוא התחיל מדבר כזה שהוצא מהסגר לוד על ידי אחת המתנדבות שלנו. הוא היה גור, לפי מה שמספרים עליו, מאוד חמוד, מאוד חברותי לאנשים, מאוד חברותי לכלבים. אפשר להעביר עוד תמונה. בערך בגיל 3 או 4 חודשים הוא אומץ לבית הראשון שלו. יכולים לראות שהוא היה מאוד חמוד עדיין. גם הבחורה הזאת מאוד אהבה אותו. הסיפור פשוט היה שהיא הייתה מאוד צעירה, הייתה צריכה לחזור לבית של ההורים, היא החליטה לוותר על הכלב. בשלב הזה הוא היה נראה כלב מאוד רגוע, היא דיווחה שהוא מאוד אוהב אנשים, שהוא משחק עם כלבים בגינות כלבים, ושבסך הכל היה נראה לכולם כלב מאוד מסיר, מאוד נוח. אפשר להעביר עוד תמונה? אז הוא חזר אלינו, ובשלב שהוא חזר אלינו, לא באמת, אני לא הכרתי אותו אז, אבל אף אחד לא ראה לו שום סימנים של פחד או משהו יוצא דופן, או משהו שצריך לדאוג בגללו. אבל זה חשוב לדעת על כלבים כאלה. בדרך כלל אנחנו האנשים יודעים שמשהו לא בסדר כשזה מתפרץ, כמו עם מחלות קצת. כשזה מתפרץ, כשזה בחוץ, יודעים שמשהו לא בסדר. כשהכלב מובח כמו פסיכי, אומרים משהו לא בסדר. אנחנו לא אומרים את זה כשהכלב מתחיל להראות סימנים קטנים של חשש בשפת הכלבים שרוב האנשים לא מכירים. אני חושבת שזה מה שקרה בשלב הזה, שהוא כבר התחיל להיות די חששן בשלב הזה, לא ראו את זה עדיין, ומסרו אותו לבית הבא. עכשיו, מה שמעניין גם לגבי הכלב הזה, שהוא הגיע מהסגר ביחד עם אחותו. ממש אחות מאותו שגר, והם שניהם, והאחות שגדלה כל הזמן אצל אחת המתנדבות, הייתה כלבה שבערך בגיל הזה, שזה היה 4-5 חודשים, כבר הייתה, התחילה להראות סימנים של חשדנות לאנשים, פחד לאנשים, קצת תוקפנות לאנשים. זאת אומרת שממש היה במקרה הזה משהו, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, שממש ברמה הגנטית רואים שגר, כאילו אחים, חבורה של אחים כלבים, שמראים התנהגויות מאוד דומות. מה שעוד היה מעניין במקרה הזה, זה שאחותו הייתה נראית במצב הרבה יותר גרוע, והוא היה נראה במצב יחסית מאוד טוב. זאת אומרת, עד השלב הזה, של הגיל הזה, הכלב היה נראה מאוד חברותי ובסדר. אחותו אומצה? מה זה? אחותו אומצה? אחותו נשארה אצל אותה מתנדבת, אז אנחנו יודעים עד היום איך היא. יכול להעביר. ואז הוא אומץ עוד פעם, היה גיל 5 חודשים, זוג נחמד, רצה לקחת אותו. מה שקרה עם הזוג הזה היה איזושהי נקודת מפנה בשבילו, די עצובה. הוא הגיע אליהם, כנראה שבשלב הזה הוא כבר כן התחיל להראות יותר התנהגויות בעייתיות. הוא התחיל לנבוח נורא לאנשים בבית, הוא התחיל להראות חשש מכלבים ומאנשים בחוץ. קצת חשש, קצת נביחות. ומה שהם עשו היה שהם הביאו מאלף שעבד איתו עם דבר שנקרא הלטי. כולם יודעים מה זה? זה מין רתמה שמתיישבת על האף. המטרה שלה היא לרסן את ההתנהגות, זאת אומרת שזה מולבש על הכלב כאן, וכשאני מושכת את זה, אז הפה של הכלב פשוט נסגר, ואז הוא גם פיזית לא יכול לנבוח. אבל זה גם איזשהו אמצעי ענישה. הרעיון מאחורי הכלי הזה זה שאני אעשה לכלב משהו לא נעים, ואז הוא יפסיק לעשות את ההתנהגות. הם עבדו עם איזשהו מאלף עם הכלי הזה במשך איזושהי תקופה, אני לא בטוחה כמה, וזה מה שהיה. בשלב שהם החזירו אותו, אפשר להעביר תמונה, אחרי חצי שנה, הדבר שהיה הכי עצוב כשהם החזירו אותו, שהמנהלת שלה אז הייתה מספרת, זה שהם באמת לא סבלו אותו בשלב הזה. זאת אומרת, היה משהו במה שהם עברו איתו, בזה שהוא היה בעייתי, בזה שהם לא הצליחו לפתור את הבעיה, בזה שהם כל הזמן היו מושכים ומענישים ומנסים להתגבר על זה, שפשוט גרם להם לא לסבול את הכלב, כלומר שהם פשוט באו, הורידו אותו ונמאס להם. לגבי בנדי, שתכף תראו אותו בפעולה, זה לא קשה לכלב שיש לו גנטיקה בעייתית להגיע למצב כזה. אבל מה שדווקא היה גם
מעניין וגם קצת כואב במקרה הזה, זה שזה באמת היה נראה שאם הוא היה נשאר בבית הראשון, יכול מאוד להיות שהוא היה בסדר, אבל כשלוקחים כלב שהוא רגיש מבפנים, יש לו את המועדות הגנטית, ומתחילים להריץ אותו דרך הסגר לוד, אומנה, אימוץ, צבח, עוד אימוץ, ואז מתחילים להיכנס בו כל פעם שהוא מראה התנהגות של פחד, כבר יש לנו בעיה, אנחנו כבר מגיעים להתנהגויות מאוד בעייתיות. אחת הבעיות הגדולות של הנישה בנושא הזה של ריאקטיביות ופחד ותוקפנות, היא שכלב שמתנהג בצורה הזאת, כלב שנובח על אנשים ברחוב, רוב הכלבים עושים את זה כי הם מפחדים, כי הם לחוצים, כי קשה להם, כי הם לא יודעים מה לעשות. ברגע שאני בתור הבעלים, כל פעם שהכלב מביע את עצמו בנביחות, נותנת משיכה, צועקת עליו, מפחידה אותו, זה יכול להיות גם ברמה של הפחדה קטנה, מה שהכלב שלי מבין זה שבזמן שיש כלב, שזה דבר מפחיד, הוא צריך להיזהר גם מהכלב וגם ממני. והדבר הזה מאוד מאוד מגביר את הלחץ, במיוחד שמדובר במצבים שבהם אנחנו מוסיפים כאב למשוואה. כל האמצעים האלה שאנחנו מושכים וחונקים את הכלב, הם אמצעים שיש בהם כאב. במקרים כאלה שהכלב באמת מונע מפחד, מקושי עם הטריגר, זה גורם לו עוד יותר לשנוא את הטריגר, וגם עוד קצת לשנוא אותנו, והתופעת לוואי העצובה במקרה הזה שזה גם גרם לבעלים שלו לשנוא אותו, בגדול. בוא נעביר לוידאו בנדי נביחות. פה מי שמחזיק אותו זה אחד הכלבנים שהיו אז. אפשר לראות שהשפת גוף שלו, למי שקצת מבין, היא מאוד אמביוולנטית. יש שם כן איזושהי סקרנות, אבל גם הרבה מאוד קושי. הקושי עם גברים הוא הרבה יותר גדול. עכשיו, כשהוא חזר, הטיולים שלו היו נראים רק ככה. יש פה סרטים מכל מיני תקופות, אבל כשהוא רק חזר לעמותה, פשוט לא היה לו אמון בשום דבר באף אחד. כל הטיול היה פשוט נביחות לכל מקום, כלב היה מפורק רגשית לחלוטין. בדיוק אמרו לי להגיד על זה משהו, אז אני אגיד על זה משהו. אפשר לעצור את הסרטון? טוב, יאללה, בואו נחזיר אותו לפני שפתף התמודדות קצת. זו שאלה לגבי זנב מקשקש, בדיוק אמרו לי כמו לדבר על זה. זנב מקשקש, דבר ראשון, לכולם מומלץ לקחת כמה שיותר העשרה בנושא שפת גוף של כלבים, אתם לא תאמינו כמה שיש ללמוד על זה. ספציפית לגבי זנב מקשקש, זנב מקשקש לא אומר שהכלב שמח. יש סוג מאוד מסוים של זנב שאומר שמחה. זה יהיה זנב שהוא בערך בגובה האגן, זה מין כזה רך ואיטי כזה ומתנפנף. זנב שהוא יותר קצבי ויותר למעלה, זה זנב עצבני. עכשיו, זנב עצבני לא בהכרח אומר שהכלב הולך לתקוף, אבל זה אומר שהוא פשוט נמצא באיזושהי רמת עוררות מסוימת. זה פשוט, אני תמיד חושבת על זה שזה כאילו מראה את הקצב של הכלב מבפנים. אבל זה לא שמח, זה יהיה ממש קשקוש רחב, הרבה פעמים כזה טוסיק שהוא גם מתקשקש ביחד איתו. אז באמת זה משהו שמבלבל בסרטון, כי רואים אותו מתקשקש. מה זה? קור? הסרטונים הם מכל מיני תקופות, כשהוא חזר אלינו היה בן 1.5 שנה. סרטונים זה ממש מכל מיני תקופות. עכשיו, המצב של בנדי היה בעייתי, הוא היה לחלוטין חסר אמון באנשים, וכשיש כלב בעמותה שהוא חסר אמון באנשים, אז אי אפשר להוציא אותו לטיולים. הוא פשוט נשאר תקוע בתא, הוא צובר עוד ועוד סטרס, הוא עוד יותר מתרחק מהעולם, ויש שם איזשהו מעגל כזה, שהוא מאוד קשה בשביל הכלב. בנוסף, עם בנדי, כשאנחנו התחלנו לעבוד איתו, הוא גם לא היה בכלל מוכן לאכול בחוץ. כאילו, אין מה לדבר על לתת לו צ'ופרים, על חום האלפים, זה אחד הכלים העיקריים שלנו, זה לתת גודיז לכלבים. לכלב היה כל כך בסטרס, שהוא לא יכול לא לאכול ולא להתרכז, שזה משהו שמאוד מאפיין
גם את הכלב שלכם, כנראה. אוקיי, אפשר להעביר לשקופית הבאה. אז אלו היו מיסטי ובנדי, שהמשיכו ללוות אותנו, ואני אתחיל לספר לכם מה עושים, מה בעצם אנחנו עשינו. אני התחלתי לעבוד עם הכלבים של צבח לפני די הרבה שנים, אבל בשלוש שנים האחרונות אני עושה סדנאות התמחות מעשיות למאלפים, שבהם מאלפים מגיעים ועובדים ביחד איתי עם הכלבים, עבודה מעשית, ואנחנו ביחד ממש משקמים את הכלבים האלה. אז הדברים שאנחנו עושים, החלק הראשון, אני קוראת לו יש למה לצפות, והרעיון ביש למה לצפות, קודם למה צריך את זה? כל חיה, כל בן אדם שנמצאים כל הזמן במצב של סטרס ועצבים וקושי וסבל, מפתחים באיזשהו שלב גם דיכאון. חרדה ודיכאון זה משהו שהרבה פעמים הולך ביחד, מפתחים איזשהו דיכאון, הופכים להיות הרבה יותר קבועים, מפסיקים לרצות לאכול, מפסיקים לרצות לעבוד. וכשאנחנו רוצים בכלל לעשות את כל התהליך הזה, אנחנו רוצים גם, בין השאר, חוץ מללמד את הכלב שאנשים זה בסדר, אנחנו רוצים גם קצת להחזיר לו את השמחת חיים, קצת לאזן אותו. וכשאני למשל חושבת על התקופות הכי קשות בחיים שלי ומה עזר לי להרגיש יותר טוב, אז נגיד בשבילי אישית, זה היו שני דברים. אחד, תמיד שעבדתי עם כלבים, הרגשתי טוב, לא משנה באיזה תקופה הייתי. הדבר השני זה שתמיד שעשיתי ספורט, מאיזשהו סוג, לא משנה באיזה תקופה הייתי, בזמן שעשיתי ספורט הייתי סבבה. וזה בדיוק הרעיון של הדבר הבא. עם הכלבים האלה אנחנו בונים אזורי עבודה. אזור עבודה זה אומר שאנחנו מגיעים עם הכלב למקום מסוים, בדרך כלל חנייה או מקום שלא חשוף לגירויים שהם מפחידים או מלחיצים, ובמקום הזה, באופן קבוע, כל טיול, כלב מקבל משהו ממש ממש טוב. מה זה משהו טוב בשביל כלבים? לרוב הכלבים קשה מאוד לטעות עם עצמות בקר נגיד, זה יהיה עצמות נורא שוות, זה יהיה צ'ופרים נורא שווים, זה יהיה לדברים מהערך הכי גבוה. עכשיו בשביל כל כלב יכול להיות שזה יהיה קצת שונה, יש כלבים שעשינו איתם הרבה יותר, פשוט להגיע למקום ופשוט לשבת ולעשות להם מסאז'ים וללטף אותם ולתת להם להירגע. עם כלבים אחרים עשינו איתם כל מיני קפיצות וריצות במקום, וכזה ריצה מצד לצד. עם מיסטי למשל ספציפית, היא כלבה שלא משנה כמה היא בחרדה, היא כן כלבה שמאוד אוהבת לעבוד. מה שעשינו איתה באזור העבודה הזה, זה פשוט לבוא ולהתחיל לעבוד איתה על תרגילים שהיא אוהבת. עכשיו, למה זה טוב הדבר הזה? דבר ראשון, זה שיפר את המצב רוח שלה כשהיא הייתה שם. זאת אומרת, לא משנה באיזה מצב הוצאנו אותה מהכלבייה, גם בימים שהיא לא יצאה לטיולים יומיים לפני זה, היינו מגיעים לאזור הזה, הכלבה הייתה נראית אחרת. הייתה פתאום מקשקשת בזנב, איזה כיף, באנו לכאן, זה ה-good time שלי. זה הדבר הראשון שקרה. הדבר השני שקרה, זה שראינו שהם מתחילים הכלבים לפתח ציפייה לזה. זאת אומרת, הם היו יוצאים לטיול, ואז פתאום כבר 20 מטר לפני האזור עבודה, וכבר היו מתחילים למשוך לשם. כמו שהכלבים שלכם הכי נורמליים בעולם מושכים לפארק או לכל מקום שמח אחר. פשוט היו מתחילים כזה, יאללה בוא נלך. והדבר הבא שקרה זה שהיינו המאלפים מגיעים ומוציאים אותם מהתא, ובשנייה שהם ראו אותנו מגיעים, הם כבר ידעו שיש למה לצפות, שזה הדבר הבא שהולך לקרות, והיו הולכים בשמחה לכיוון המקומות האלה כל הדרך. אז הדבר הזה לא רק שיפר את המצב רוח שלהם במקום הספציפי, הוא גם שיפר את כל היום שלהם לקראת זה. חושבת, בשפת האנשים, ביום שאני יודעת שיש לי ספורט, אני כבר קצת יותר רגועה מלכתחילה, כי אני יודעת שבסוף היום לא משנה מה יהיה, יש את זה. זה הדבר הראשון שעשינו איתם. עם מיסטי זה היה באמת, ממש עבודה כזאת, היינו מגיעים, עושים להשבי, ארצה, כל מיני דברים כאלה. ועם בנדי עשינו הרבה יותר דברים כאלה רגועים, הוא לפעמים קיבל עצמות, לפעמים עשינו איתו קצת תרגילים. תראה את הסרטון, בנדי... מה זה? בנדי לא נביחות. בנדי אזור עבודה או בנדי צהובים?
אני אראה את זה ואז תשאלי. מה זה? כן, נראה לי. אוקיי, אז זה בנדי. אנחנו עשינו לו מין צעצוע האכלה מתוחכם. זה כאלה פלסטיקים צהובים שבתוכם יש צ'ופרים, ואז כזה מרים אותם. הכלב אהב הרבה יותר לעשות את זה מאשר סתם לאכול לנו מהיד. הוא היה מגיע למקומות האלה, וכאילו היה רק מחכה, היה נכנס לאטרפים יותר ויותר גדולים כל פעם. ואחרי זה הוא גם היה ממשיך לנער אותם ולראות אם יש שם עוד דברים. אוקיי, אז זה היה בנדי. עוד משהו מעניין שהתחיל לקרות באזורי העבודה. מה ששמנו לב שבתוך האזורים האלה שבהם הכלבים באים, שמחים כבר מראש, שמחים בתוך האזור, מחכים לזה, פתאום בתוך האזורים האלה גם הריכוז שלהם בנו היה יותר טוב. ודיברנו על כלבים שנורא קשה להם להתרכז, במקומות האלה הם התרכזו יותר טוב. כלבים שלא היה להם תאבון במקומות אחרים. אולי לא אכלו פעם ראשונה באזור, אולי לא אכלו פעם שנייה. פעם שלישית ורביעית וחמישית כבר כן אכלו, וראינו עלייה מתמדת של מוטיבציה, להיות שם, לאכול, לעשות כיף. דיווחים מצחיקים ששמענו בנושא הזה, אחד הכלבים שהוצאנו לאימוץ, קראו לו בלו, והבעלים שלו שלא מכירו בכלל את הסיפור הזה, אמרו לנו, בדרך כלל אנחנו יושבים איתם בחניות, כי זה אזור עירוני כזה של צבא רמת גן. אז הבעלים של בלו אמר, אני לא מבין כך מה הוא עושה, כלומר אנחנו הולכים לטיול והוא רק רוצה להיכנס לחניות כל הזמן. הוא נכנס לשם ומחפש מה יהיה שם. ועם בנדי, אחד הדברים המדהימים ששמעתי ממתנדבים שהולכים איתו, זה שהם סיפרו עליו שהוא לחוץ, הולך בטיול מאוד מאוד לחוץ, ואז מבקש להיכנס לחניה, נכנס לחניה, נשכב ונרגע. זאת אומרת, ההתניה כבר כל כך חזקה בשלב הזה, כי הכלב ממש ידע לקחת את הדבר הזה שלימדנו אותו, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה רגע לעשות ספורט, בואו נרגיע. וכשאנחנו מדברים על כלבים שבדרך כלל אין להם שליטה עצמית, ולבעלים אין שליטה עליהם, זה המון. אז זה היה, יש למה לצפות. שאלות, את שאלת שאלה טכנית לגבי מקומות שאפשר לעשות את זה בהם, אז מקומות שאפשר לעשות בהם את זה, זה כל מקום שהוא מספיק לא חשוף לרחוב, כי אנחנו הרי לא רוצים להפגיש אותם עם הטריגרים שלהם במקום הזה. אז זה או יהיה פארקים בשעות מסוימות, מספיק מרוחק, מתנועה של אנשים וכלבים, זה או יהיה חניות, אנחנו היינו בחניות של בניינים, של כל מיני בניינים יושבים. בכל סביבה אורבנית אפשר למצוא כל מיני מקומות כאלה. כל הרעיון זה שהכלב פשוט ירגיש יחסית נוח במקום הזה בהתחלה, שזה לא יהיה מקום שמלחיץ אותו. כן. כל הכיף הזה היה עם הרצועה עליו? כן. כן, כן. כן. לא, אנחנו לא משחררים. אוקיי, אפשר להעביר לדף הבא לא, בעצם עוד לא. אוקיי, זה היה יש למה לצפות. המטרה של זה באמת לעשות מצב רוח, להתחיל לשפר את היכולות של הכלב. הדבר הבא שאנחנו עושים עם הכלבים, אני קוראת לזה פגוש את האויב, זה בעצם המקום שבו הכלבים, כל אחד מהכלבים האלה, למיסטי יש בעיה עם כלבים, לבנדי יש בעיה עם אנשים, הם עכשיו צריכים ללמוד שאנשים או כלבים, הדבר שהם חשבו שהוא הכי מלחיץ בעולם, זה בעצם דבר טוב. ובגלל שהם יחשבו שזה דבר טוב, ויתחילו ללמוד להירגע לידו, הם פשוט יפסיקו לנבוח. זה המטרה של כל הטיפול, קוראים לזה טיפול של שינוי רגש. אז בואו נשים את הסרטון רגע, מיסטי פגוש את האויב. מיסטי פגוש את האויב. אוקיי, אתם רואים פה את מיסטי בסשן עבודה. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו נמצאים מאוד מאוד רחוק מהכלב השני. אנחנו נמצאים גם במין חנייה כזאת, איזשהו אזור מבוקר עם סשן מבוים כזה.
זה לא אמור להיראות כמו החיים האמיתיים, זה ממש הטיפול שלה. ומה שאנחנו מלמדים אותה בתוך הסשן הזה, זה שכל עוד נמצא כלב אחר, אז קורים דברים מאוד טובים בשבילה. יש כל מיני טכניקות, אני לא מלמדת היום טכניקות ממש, אבל כל הרעיון שהיא תלמד, שברגע שיש ברקע כלבים, קורים דברים טובים בשבילה. בשביל מיסטי דברים טובים זה האימון. אתם רואים גם שעושים כל מיני תנועות לקראת, אחורה, קצת לדמות איך זה נראה ברחוב. ופה יש סשן שהוא קצת יותר מקרוב. בסשן הזה לא רק חושפים אותה לטריגר, אלא ממש מלמדים אותה שלהגיע ולראות כלב, ואז לסובב מבט אחורה לבעלים, זה הדבר הכי מתגמל, והיא מקבלת על זה צ'ופרים. היא ממש עושה בכוונה התנהגויות. לא צריך להקשיב לחפירות שלי כמה. אתם רואים את הכלב שם בקצה? איפה אני מציקה לה? ופה אתם כבר רואים שיש מפגש שהוא ממש מקרוב. זה עוד לא מפגש, כי הכלב עם הגב אליה, וזה בכוונה, אבל זה רק בשביל להראות שאת התהליך הזה אנחנו עושים בעצם מאוד מאוד בהדרגה. אנחנו מתחילים מאוד מרחוק, אנחנו לאט לאט מתקרבים ככל שהכלב מצליח בדבר הזה. פה יהיה איזה קטע תכף שהכלב יעשה משהו שאנחנו לא מצפים לו, מסתובב אליה. זה קצת נלחצה, אבל היא עדיין הצליחה. אז ככה זה נראה פחות או יותר אצל מיסטי. כן. לא שומעת? מה קורה במצב שיש כלבים שהם ריאקטיביים רק לחלק מהכלבים? מה קורה כשיש מצב שבו הכלב ריאקטיבי רק לחלק מהכלבים? אנחנו בדרך כלל עושים איזשהו אבחון טריגרים כזה, הולכים עם הכלב, מנסים לדייק מה בדיוק הטריגרים שלו. זה כן יותר מסובך. איזשהו הרבה יותר קל לעבוד עם כלב שנובח על כולם, אבל עושים איזשהו אבחון ואז פשוט מדייקים ועובדים מול כלבים שהם מתאימים לטייפקאסט הזה. זה יכול להיות גם טייפקאסט מסוים וגם סיטואציה מסוימת. יכול להיות שזה קשור למאיפה הכלב בא, יכול להיות שזה קשור לאיפה זה נמצא ברחוב, יכול להיות כל מיני דברים. אז אנחנו עושים את התהליך מאוד מאוד הדרגתי. יש לכם רעיון מי אמור להחליט מה הקצב של התהליך? מתי מתקדמים הלאה? מי מחליט? אמרו המאלפים או ש... אז כן, אחד הדברים שקשים בתהליך הזה זה שאנחנו עובדים עם פחד ועם ניסיון לשנות פחד, ומה שאנחנו בעצם עושים בתהליך הזה זה שאנחנו נותנים את המושכות בידיים של הכלב ואנחנו נותנים לכלב להחליט. אם הכלב מתחיל להרגיש יותר נוח אנחנו מתקדמים הלאה. אם הכלב עדיין מתקשה אנחנו נעשה את התהליך הרבה יותר איטי. בוא נראה את הסרטון של בנדי. בנדי? בנדי פגוש את האויב. עכשיו פה ראיתם סשנים מאוד מבוימים כאלה. אנחנו לאט לאט לוקחים את זה יותר ויותר לרחוב, יותר ויותר מאתגר, יותר ויותר קרוב. פה אתם רואים סשן שבו ברגע שהטריגר ייכנס תכף שם, הוא פשוט הולך לקבל המון אוכל. אפשר לראות שהוא גם כבר בשלב שהוא יודע את זה, אז הוא מסתכל על הדבר המוחית ואז ישר אומר, איפה הצ'ופר שלי? הוא מקבל דברים מאוד מאוד מגעילים פה. זה היה פה שומן של משהו, חזרה מביקור ברוסיה או משהו כזה, היא הביא את הנקניקים, הדברים מטורפים ואפשר לראות את האושר. פה אנחנו רואים כבר סשן ממש מלפני חודש-חודשיים, שבו מוליכים אותו ממש קרוב לכיוון של מישהו שהוא לא מכיר, והוא גם לומד להסתובב משם באופן רגוע. פה בסוף הסשן הזה ספציפית הוא גם הולך לקבל את הצהובים שראיתם קודם, אז הוא ממש ממש שמח. אתם לא תראו את זה, אבל הוא יודע שזה מה שהולך לקרות. יאללה תוציא, תשאירי את זה. ופה זה כבר סשן עוד יותר קשה, כי רואים ממש את המאלפת הולכת לקראת בחור שהולך אליו, וזה בעצם הדרגת קושי הכי קשה. השלב הבא אחרי זה פשוט לעשות את זה ברחוב, ובמקומות שהם יותר מדמים.
אחד הדברים הקשים בשלב הזה, באמת, ברגע שהכלב הוא זה שמכתיב את הקצב, זה אומר שמי שעובד עם הכלב צריך להיות סופר סבלני. אחד הדברים שקראו לנו עם בנדי בסדנה האחרונה, זה שממש בתחילת הסדנה יצאנו, היה פורים, כלב שמע נפצים, מהרגע שהוא שמע נפצים, פשוט נדבק לרצפה, צרח, החזרנו אותו כמובן ישר לבית והלך, כל הדברים שהוא ידע, כל הדברים שעבדו איתו ב5 סדנאות לפני זה, כאילו נמחק, כלב היה חרד ברמות, ואנחנו היינו צריכים לעבוד איתו משם. עכשיו אני חייבת לשתף שבתור מאלפת שהיא מאוד הישגית, חוץ מזה שאכפת לי מהכלבים ואני רוצה להצליח, ברגע שפתאום הוא הלך לנו 5 דרגות אחורה, איפשהו בראש שלי זה, טוב יאללה, בוא נתקדם. להיכנס איתו לעבודה ולהגיד יאללה, טוב, נו בואו אולי נמשיך קדימה. אבל חלק מהעבודה בתור מאלפים שעובדים עם כלבים כאלה, זה להיות מסוגל להגיד לעצמך, זה לא מה שיעזור עכשיו, וגם לי וגם למאלפים שעבדו איתו זה היה קשה, וחזרנו 8,000 צעדים אחורה, עשינו איתו דברים מאוד מאוד פשוטים, מאוד מאוד קלים. אני חושבת שתוך 3 עד 4 מפגשים, הוא לא רק חזר לעבוד ולאיפה שהוא היה, הוא חזר פול פאוור, וזה מה שראיתם עם הצהובים וכל הדברים האלה והסשן האחרון, זה ממש מה שקרה אחרי שהוא חזר לעצמו. מה שחשוב להבין זה שאם לא היינו הולכים לאיפה שהוא נמצא, כלב לא היה רוצה להמשיך לעבוד איתנו. ראיתי את זה המון פעמים, אני רואה את זה הרבה פעמים, שממהרים מהר מדי, שאומרים לכלב, טוב יאללה יאללה, אל תפחד. התגובה שלהם האוטומטית זה פשוט, אוקיי, אני לא רוצה לעבוד איתך, זה לא כיף לי, והם פורשים. מטפל טוב, מהבחינה הזאת חייב להיות גם מאוד סבלן, אבל עוד תכונה שמאוד חשובה היא אופטימיות. אני חושבת שהבעלי כלבים לכלבים כאלה שנמצאים כאן יכולים להבין למה הכוונה, כי כשכלב הולך לי 10 צעדים אחורה, זה מאוד מאוד קשה להגיד, אוקיי, אני רק אעשה מה שצריך והוא ישתפר. כי הדבר היחידי שרואים זה את הכישלון של הרגע, ומה שאני באופן אישי מאוד אוהבת לראות גם באנשים, בעלי כלבים וגם במאלפים שאני עובדת איתם, זה מאלף שגם אם הכלב נמצא במצב הכי חרד בעולם, נובח על הכל, מתפרק לגמרי ובסטרס, עדיין מסוגל לראות את הרגע האחד הזה באימון, שבו הכלב הצליח, ולהגיד, יופי, היום הצלחנו משהו. כי כל עבודה כזאת מתחילה מהצלחות מאוד מאוד קטנות, ורק לאט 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 גודלת לדברים שראיתם פה, הם כמובן תקציר של הרבה מאוד עבודה. בואו נעביר לשקופית הבאה. אז אם בשלב הקודם של יש למה לצפות, המלצתי לכם שאתם באמת יכולים גם בעצמכם לקחת את הכלבים שלכם, לעשות להם אזורי עבודה כאלה, לעשות להם יותר מצב רוח. כן. את השלב של לפגוש את האויב, אתם לא יכולים לעשות בלי מאלף שיעבוד ביחד איתכם צמוד. זו עבודה מאוד מדויקת, מאוד עדינה, מאוד טיפולית. אתם גם לא יכולים לעשות את זה עם כל מאלף, אתם צריכים המלצה על מאלף מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד סבלן, מאוד אופטימי שיכול לעבוד איתכם על הדברים האלה. אז אמרנו, יש למה לצפות, אמרנו פגוש את האויב. הדבר הבא, אני קוראת לו שומרי הסף, והכוונה היא שאנחנו האנשים, מה זה? כן, כל הטרמינולוגיות הן צבאיות. והכוונה שלי היא שכשהאנשים אמורים להפוך להיות השומרים של הכלבים שלהם, הרבה פעמים אנשים שיש להם כלבים כאלה נכנסים איתם לאיזושהי מערכת יחסים של להיות השוטר או הגננת או האמא העצבנית, ולא מפסיקים לצעוק עליהם ולא מפסיקים להגיד להם תרגע, תרגע, תרגע. וכמו שהראו לי לא מזמן במם משעשע כזה, היה מם כזה שהיה רשום בו, עדיין בכל ההיסטוריה לא נרגע אף אדם שאמרו לו תרגע. וזה נכון גם לגבי הכלבים שלכם. הכלב לא יכול להעלים את כל הפחד שלו רק כי אומרים לו, להפך, זה רק עוד יותר מחריף את המשבר בין האדם לכלב. וכשאני אומרת שומרי הסף, אני מתכוונת שאנחנו עוברים להיות מהשוטר למישהו שבאמת שומר על הכלב, נמצא שם איתו ביחד. זה אומר שאין כזה דבר ללכת עם כלב כזה ברחוב עם הפלאפון ביד. כי אנשים ילכו עם הפלאפון ביד, הם לא יראו מה עובר על הכלב שלהם. הכלב יכול לנסות להתחמק מכלב אחר,
לנסות להסתכל עליהם, להגיד להם בבקשה בואו נלך מכאן, הם לא יראו את זה כי הם לא עם הכלב, ואז ברגע האחרון, שממש הכלב יהיה קרוב והכלב שלהם יצא לכלב הזה, יגידו, אתה ממש, מה עשית? תרגע, ויותר רגוע מזה, הרבה אנשים מהרגע שהכלב שלהם יתפרץ, יתפסו אותו, ידביקו אותו לרצפה ויתחילו לצעוק עליו עוד יותר. אז זה לא משהו שאתם רוצים לעשות. מה שאתם רוצים לעשות זה להתחיל להיות צוות ביחד עם הכלב שלכם. הכלבים האלה שנורא נובחים, הם לא סתם הסתגרו בתוך עצמם ואמרו, לא ישמרו עליי, אני אשמור על עצמי, מי שמתקרב אליי נבח עליו. כלבים כאלה לגמרי יכולים, וראיתי את זה כל פעם מחדש, לחזור לסמוך על האנשים שאיתם, לחזור לתקשר איתם ולהיות קשובים אליהם. וזה מצריך קודם כל מהאנשים עצמם להתחיל להיות קשובים לכלב. מה שאני ממליצה לכל אחד כאן, שיש לו כלב כזה, שאין לו כלב כזה, דבר ראשון, ללמוד שפת גוף של כלבים. תקשיבו, הכלבים שלכם כל הזמן מדברים איתכם, אתם בטוח לא מבינים לפחות 50%. אני יודעת שאני לא מבינה לפחות 50%, ואני כאילו זה המקצוע שלי. הם כל הזמן מדברים איתנו. אז דבר ראשון, זה נורא חשוב להבין מה הם אומרים. דבר שני, זה חשוב להבין עד כמה משהו מפחיד אותם. עם כלבים כאלה, אחד הדברים הראשונים שעושים, זה לא מכניסים אותם למקומות קשים. אם אני יודעת שהכלב שלי מפחד מכלבים, אחד הדברים שאני עושה זה נמנעת מלפגוש כלבים. זאת אומרת, שאני רואה כלב בצד השני של הרחוב, לא בהיסטריה ולא בכוונה, אני עוברת לצד השני, כדי לא לשים את הכלב שלי בסיטואציה הזאת. הכלב שלי הולך עם רצועה, הוא לא יכול לבחור מה לעשות, זה נורא מפחיד לפחד ממשהו, ולהיות מחובר למישהו שלא מקשיב לך בכלל. אוקיי? אז זה מאוד הגיוני פשוט להגיד, אוקיי, לוקח את השליטה בידיים שלי ומתחיל לנבוח. אנחנו רוצים להקשיב לכלבים, אנחנו רוצים להתחיל להימנע מסיטואציות קשות, ובתוך תהליכי אילוף אנחנו גם מתחילים לעבוד איתם תוך כדי הליכה. זה דברים שקצת דומים למה שראיתם בפגוש את האויב, רק שצריך באמת לדייק את זה כדי לעשות עבודה טובה גם תוך כדי. עכשיו, כל הסיפור הזה, אנחנו עושים אותו מאוד חזק לאורך כל החיים של הכלב. אפשר להעביר לתמונה הבאה. זה בנדי עובד איתי בחוץ. הם תמיד בתמונות האלה שהמצלמים בסדנה, תופסים בכל מיני רגעים כאלה. אני מאוד אוהבת לראות את זה אחר כך, כשאני עובדת עם הכלב. אני לא תמיד בדיוק קולטת איך הוא מסתכל עליי, או מה אני מביאה כלפיו, או איזה מין סוג של אינטראקציה יש בינינו. ככה מבחינתי, ככה בתמונה הקודמת, צריכה לראות אינטראקציה עם כלב. אני מקשיבה לו, הוא מקשיב לי, אנחנו ביחד, אין מתח ברצועה, אני לא כופה עליו שום דבר, ואני רוצה להעביר לו את המסר של אנחנו ביחד נעשה את זה. אמון זה הדבר הראשון בתהליכים כאלה. בואו נעבור לשקופית הבאה. אוקיי. אנחנו לקראת הסוף, תכף אני אספר לכם מה קרה עם כל אחד מהכלבים, אבל אני רוצה לעבור על עוד נקודה שמאוד חשוב לי להעביר, והיא שטעויות קורות. אני בחיים שלי לא התחלתי אילוף עם כלב כזה, ונתתי לבעלים הנחיות מה לעשות ברחוב, והתחלנו לעשות פגוש את האויב וכל זה, ואז הוא אמר, וואו, מדהים, הכלב שלי כבר לא נובח יותר. אין כזה דבר, גם בתוך סשנים של עבודה וגם ביום-יום, תמיד יש טעויות. עכשיו, טעויות, הכוונה שמי שטועה זה אני. אני רואה משהו מפחיד מתקרב, אני לא מעריכה נכון כמה אני צריכה להתרחק, או איזה טכניקה אילופית אני כרגע צריכה להשתמש בה, ואז הכלב שלי מתפרץ, כי זה היה יותר מדי בשבילו. והיה יותר מדי בשבילו זה לא משהו שיש לו שליטה עליו, פשוט מרגיש שזה יותר מדי והוא מתפרץ. אז אני רוצה ממש להראות לכם טעות בסשן, בשביל להראות לכם גם איך זה נראה, וגם מה אנחנו עושים במצב שיש טעות. טעויות, בנדי טעויות. זה רק טעות אחת אבל. אוקיי, אז אתם רואים מצד שמאל, הולך לרדת איש עם קביים. גברים זה טריגר מאוד מפחיד לכלבים כאלה. גברים מעל גיל מסוים עוד יותר, ושיש להם כל מיני אקסטנציות, כאילו כובעים, שקיות, עגלות, זה עוד יותר מפחיד. עכשיו, המאלף פה מאכיל את בנדי מהצד, כי מה שהוא רוצה זה שבנדי יהיה עסוק באוכל ולא ישים לב לטריגר כשהוא עובר,
אבל הוא לא באמת יודע גם איזה מרחק הוא הולך לעבור. המרחק הזה הוא קרוב מדי, כמו שתכף תראו. זה כאילו התסריט הכי גבוה שיכול לקרות, כאילו, תתקוף אותו. אוקיי, מה שחשוב לי והסיבה שהראיתי את זה זה מה שאנחנו עושים אחר כך. אנחנו לא כועסים עליו, אנחנו פשוט לוקחים אותו הצידה. הרעיון במצבים האלה זה להחזיר את הכלב למצב רגוע כמה שיותר מהר, מבלי לעשות מזה עניין. ככל שאנחנו יותר עושים מזה עניין, ככה אנחנו יותר מלחיצים. ואז אפשר לשמוע מה הכיוון. באמת הולכים ורוצים לתת לו כמה שיותר מהר הרגשה שהכל בסדר. תקשיבו, אני יודעת שהרבה אנשים נורא מפחדים מהדבר הזה של לתת תשומת לב חיובית לכלב אחרי שקרה דבר כזה, כי זה כאילו לחזק את ההתנהגות או להראות לו שהוא בסדר או כל הדברים האלה. אני יכולה להגיד לך את דבר ראשון, טכנית שזה לא נכון, אני עושה את זה כל הזמן והכלבים משתפרים נורא. והדבר השני זה שהכלבים לא מבחים על טריגרים כי הם חושבים שזה מה שאנחנו רוצים. אין לזה שום קשר אלינו. הם לא מבחים על טריגרים כי זה מה שאנחנו רוצים, והם לא מפסיקים לנבוח על טריגרים כי זה מה שהם רוצים. גם אם אני מענישה את הכלב, הוא לא מפסיק לנבוח כי הוא הבין שזה בסדר. הוא מפסיק לנבוח כי הוא יודע שאני יכולה או להעניש או לחזק. הדבר הזה של ללכת ולנחם כלב שהוא כרגע לחוץ, זה הדבר הכי בסיסי, הכי אנושי, הכי כלבי שאפשר לעשות ברגע של מצוקה. זה בדיוק הרגעים של להגיד לכלב שלי, אני איתך ביחד. עכשיו, חשוב להבין, הכוונה זה לא לבוא לכלב ולהיות בהיסטריה, תחיל להגיד לו, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר, כי הכלבים מרגישים אותם, הם מרגישים את הדפיקות לב, הם מרגישים את הווייב, הם מרגישים את השפת גוף שלנו. הכוונה זה לבוא בתור המבוגר האחראי. אתה כלב עכשיו, לא הצלחת, עברת את הסף, לא שמרתי עליך טוב, בוא נרגיע, הכל בסדר, נתרחק מהמקום, ואז אני אלך הביתה ויחשוב איך הייתי יכולה למנוע את זה, ואיך אני יכולה לעשות את השמירה הזאת עוד יותר טוב על הכלב. וזה הכל. ככה מאלפים אמיתיים עושים את זה, אז גם כשזה קורה לאנשים עם כלבים ריאקטיביים, בעלי כלבים רגילים, אין שום סיבה לחשוש מזה, לקחת את זה קשה. כן, מה שאלה? אני מאוד מאוד מזדהה עם ההרגשה הזאת שלחזק את הכלב ועושה משהו כביכול שהוא לא היה אמור לעשות את זה. כאילו את שוברת לי עכשיו ועוד בהרצאה קצרה ולא מעמיקה. אני חושבת שהנושא הזה של... זה קצת נושא להרצאה אחרת, אבל אני חושבת שהרבה אנשים, בגלל כל מיני דברים ששומעים, מאילוף של פעם וכל מיני דברים, יש נורא דיבור על זה שצריך להיות איזה דיסטנס ביני לבין הכלב. אני צריך להיות כאילו איזה מחנך, זה טוב, זה לא טוב, זה טוב, זה לא טוב. עכשיו, זה נכון שאני צריכה לתת תגובות לכלב שלי בהתאם למה שהוא עושה, אבל לא במקום שבו הכלב שלי במצוקה, ואני הולכת ומתחילה לריב איתו או לעשות משהו אחר. זה ממש רק מגביר את המצוקה שלנו. שאלה אם באמת יכול לא לחזק. אני אומרת לך מעשית שאני עובדת ככה עם כלבים המון שנים, ואני פשוט רואה אותם משתפרים. יש דברים, כשאתה מתחיל להיות צוות עם הכלב שלך, שאני לא יכולה להסביר לך עד שאתה לא רואה את זה בעיניים, כמה הכלב יוצא מהקונחייה הזאת שלו, מהקונחייה הזאת שהוא נכנס בדיוק כשאני מתחילה להעניש אותו ולצעוק עליו, הוא אומר, אין אף אחד לא מבין אותי, אין מי לדבר. כשאני מתחילה להקשיב לו, כשאני מפסיקה לעשות עניין, כשאני מתחילה לשמור עליו, רואים את הכלבים יוצאים, מתחילים להיות שמחים ולהסתכל ככה עלינו. זה מהניסיון שלי. רציתי לשאול משהו? לא. כן, אבל כרגע התייחסות ספציפית ל... כן. שלום, רציתי לשאול, כמה כלב יודע שהוא נובח כשהוא נובח? בנדי יודע שהוא נובח. אוקיי, שיפרה שואלת אם בנדי יודע שהוא נובח. אני מניחה שהשאלה היא כמה ההתנהגות הזאת היא מכוונת או כמה זה פשוט יוצא לו. אני חושבת שאצל רוב הכלבים האלה שנובחים, זה לא שהם מתכוונים לנבוח, זה פשוט, הם מרגישים באטרף, רמות הסטרס עולות, זה פשוט יוצא להם, כמו שאני צורחת אם אני רואה ג'וק. לא ג'וק, יותר זכלים שמצאתי לא מזמן בחוץ, ביחד. אבל זה מין כזה,
זה הרבה יותר הבעה של רגשות מאשר התנהגות בעיניי, לדעתי. כן. איך מתבלים מחטיפים, כאילו נגיד אנחנו עובדים כבר הרבה זמן, בדיוק איך שהסברת, שהוא רואה כלב שמאיים עליו, הוא מקבל חטיף. אבל אנחנו לא מצליחים להעביר את זה לליטוף, ולהגיד לו כלב טוב, כאילו... תראה, המטרה, כולם שמעו את השאלה? אוקיי, השאלה הייתה, הם עובדים עם הכלב שלהם בצורה הזאת, נותנים חטיפים כשהם רואים כלבים, והיא שואלת מה בעצם השלב הבא, או איך אני מגיע לשלב שאני נגמל מהחטיפים וכל הדברים האלה. התשובה זה שזה נורא תלוי בכלב. יש כלבים שבזכות מספיק עבודה של בעלים, ובזכות זה שהבעיה היא כזאת וכזאת אצלהם, והכושר למידה שלהם, עושים פול ריקאברי. פול ריקאברי לא אומר שהם לומדים להגיד, אוי, כלבים זה נהדר היום, אבל שהם באמת לומדים להתמודד. קורה התהליך של השינוי רגש, המטרה של התהליך של השינוי רגש זה להביא את הכלב למצב שהוא רואה את הדבר המפחיד ואומר, זה לא מפחיד. ברגע שזה לא מפחיד, אני יכולה להוריד את הצ'ופרים, לעבור לחיזוקים מאוד מאוד קטנים, והכלב פשוט יגיד, אוקיי, ככה זה עכשיו. במקרים יותר קשים, או של סביבות יותר מאתגרות, או של כלבים יותר מאתגרים, או שלא מצליחים לעשות הרבה עבודה, צריך תמיד את התחזוקה הזאת עם האוכל. זה מאוד... אתם מוזמנים להתייעץ עם המאלפים שלנו אחרי ה... עוד שאלה אם את שם. כן. מה הטיפ שלך אולי לגבי כלבים משוחררים? שפתאום באים... זה שאלות ספציפיות כאלה? כן, אז אחרי זה עם ה... בסדר? אוקיי. אז אני רוצה להראות לכם קצת את התוצאות של הסוף, איך זה נראה בעצם בסוף. תמונה הבאה במצגת. אז זה השיעור האחרון מהסדנה האחרונה עם הכלבה מיסטי. זה השיעור האחרון, כי ביום הזה שהצטלמנו עבדנו איתה, אבל היא כבר הייתה מאומצת, וזה היה איזה סיפור שהמאמצת שלה, איזה סיפור של חג או משהו, כבר נמצא אותה, עשתה את כל התהליך ולקחה אותה משהו כמו כמה ימים אחרי זה. זה ממש אחרי הסשן האחרון שלנו הייתה, ושהגענו שאנחנו רואים אותה בפעם האחרונה. יכול להעביר תמונה? זו התמונה הראשונה שלה בבית, על השפה משלה, עם הכריות של הסמיילים. כשראיתי את התמונה הזאת באופן אישי, אני חושבת שבכיתי איזה רבע שעה, כי פשוט בחיים לא, אני מכירה את הכלבה המון זמן, בחיים לא ראיתי אותה כל כך רפויה ונראית אחרת. לראות תמונה? אלו שני כלבים של האחות של המאמצת. אין לי כל כך מה להגיד על זה מעבר שגם אותנו זה הפתיע. זה שני כלבים שהיא רואה באופן די קבוע. בוא נעביר עוד אחד. סרטון מיסטי בבית. עכשיו יש קצת הבדל, מי שקצת מבין, יש קצת הבדל בין כלב כשהוא על רצועה לבין בלי רצועה. אז אני רוצה להראות לכם גם סרטון של איך היא כשהיא עם רצועה ורואה כלבים בבית החדש שלה. תתעלמו קצת מאיך שזה נראה מסביב, זה באבו גוש. היא לא גרה במזבלה, זה הכל בסדר. וזה כמה סרטונים שהמאמצת שלה שלחה לי. דבר ראשון עם הכלבים בבית. ותכף תראו אותה בטיול. אפשר לראות שהיא ממש מתקשרת עם הכלבים. שוב, מי שנורא מבין יראה שהיא לא מאושרת ובאטרף, אבל מאוד מאוד מתקשרת, ובטח לא מרגישה צורך להגיע למביכות. תנסו להתעלם מהעובדה שאתם הולכים לראות כלב מסכן קשור. תכף היא תראה אותו. ותראו כמה תקשורת עם הבעלים תוך כדי, זה משהו שהכלבה הזאת לא הייתה עושה. היא קצת מתעלמת ממנו, בשפת הכלבים זה אומר, לא כל כך מתאים לי, לא רוצה להיות באינטראקציה, אבל היא מסוגלת להגיד את זה ולא לצאת עליו. לזה אנחנו קוראים פול ריקאברי, אין הרבה דברים כאלה. ואני רוצה פה ליישב עוד נקודה. הרבה פעמים אנשים שמגיעים לעמותות ומתעניינים בכלבים הקשים, אומרים, אני אקח אותו הביתה, אני אוהב אותו והוא יהיה בסדר. זה לא, כל המקרים שאני ראיתי, 98% מהמקרים זה לא קרה.
כשכלב מגיע למצב כמו מיסטי, כמו שראיתם בהתחלה, זה משתי סיבות. אחת, באמת יש לה אישיו עם כלבים. החיה ספציפית כלבים. מעצבנים אותם, מפחידים אותם, מלחיצים אותם, לא יודעת איך לדבר איתם. זה חלק מהתמונה. חלק שני מהתמונה זה סטרס. סטרס שקשור לאיך שהיא חיה, לסביבת חיים שלה, לאורח חיים, לחוסר בטיולים, לחוסר במקום קבוע רגוע. עכשיו, כשכלב נמצא בעמותה, אנחנו לא יודעים כמה. יכול להיות ש90% יש לו בעיות עם כלבים, ו10% מזה זה סטרס. ויכול להיות שהפוך. יכול להיות שהכלב, 90% ההתנהגות שלו ככה בגלל אורח חיים, ואז כשמוציאים אותו מהאורח חיים, פתאום רואים משהו אחר. במקרה של מיסטי, יש לה בעיה אמיתית עם כלבים ועם אנשים, אבל עבדנו איתה כל כך הרבה. היא עבדה במשך 6 סדנאות, כל סדנה זה 3 חודשים, 2 מאלפים, לפחות 10 עד 20 סשנים, המון עבודה. כשבשלב שהיא הגיעה לבית והסטרס ירד, פשוט ראינו אותה מחליקה למין מצב של אוקיי, זהו, הכל טוב. מקרה מאוד נדיר אגב. היינו בטוחים שהיא תצטרך ליווי והיא לא הייתה צריכה. נעביר לתמונה הבאה. לגבי מיסטי, חשוב גם להגיד שכל הנשיכות שלה לבני אדם ירדו לחלוטין. רגע, אז נשאיר את זה פה ונגיד עליה עוד מילה. מה שקרה לאורך הסדנאות, סדנה ראשונה, הנשיכות לבני אדם הפסיקו. סדנה שנייה, בתוך הסשנים של פגוש את האויב, היא הייתה מאוד מרוכזת ומאוד מרגועה, אבל בטיול ברחוב לא. קצת אחרי זה, הטיול ברחוב כבר נהיה מאוד טוב, כל ההפתעות שלו, וזהו, בשלב האחרון היה זה. זה תמונה שלה מטיול בכנרת עם עוד כלבים. היא שלחה לי את התמונה וכתבה לי פעם ראשונה ביום. בוא נעבר תמונה. בנדי, כשהתחלנו לעבוד איתו, באמת כמעט לא היו לו חברים. אלה פחות או יותר, זאת אומרת, היו מתנדבים של העמותה שהתאהבו בו, והם בלי לדעת עשו איתו עבודה כמעט אילופית. פשוט הכירו אותו לאט לאט והתחילו להיכנס למעגל חברים שלו. זה בסדנה הראשונה שהוא השתתף בה, 3 חברים ראשונים שלו, אנשים שלכל אחד מהם לקח בעיניי, משהו כמו 7 מפגשים, עד שהוא הגיע איתם למצב שהוא באמת סומך עליהם. סקירה, הוא בא ממקום של המון חוסר אמון, אילוף מאוד קשוח שהוא עבר, כל הבתים שהוא עבר. תעביר עוד תמונה. בכל סדנה הוא הכיר עוד ועוד אנשים, וככל שהמעגל החברתי שלו התרחב, עם כל בן אדם נוסף שהוא הכיר, והייתה עוד הכללה, אז הגישה הכללית שלו כלפי בני אדם השתפרה. תעביר עוד תמונה. גברים תמיד היה לו יותר קשה. זאת מאלפת, יושבת כאן. שהוא פשוט ניגש ונשק באמצע סשן עבודה שעבדנו איתו, מבלי שהיא בכלל הייתה המאלפת שלו, מבלי שהוא הכיר אותה, רק מזה שהיא הייתה יושבת שם בצד בסשנים, אמר, אוקיי, נמצאת באזור עבודה, אז נמצאת שם שאני פוגש את האויב, את בטח חמודה. הוא פשוט בא יום אחד ונשק אותה. זה היה הפעם הראשונה שהוא עשה את זה, אחרי זה הוא המשיך לעשות את זה עוד הרבה פעמים. עוד תמונה. ובנדי עדיין נמצא בעמותה ומחפש בית. היום יש לו הרבה מאוד חברים, הוא מסוגל להכיר חברים חדשים תוך 2 מפגשים, 3 מפגשים. אם הוא הולך ברחוב לטיול עם אנשים שהוא סומך עליהם מאוד, הוא כמעט ולא מתפרץ. בעיניי, בניחוש שלי, בנדי לא צפוי להחלמה מלאה. הוא כלב מאוד רגיש, כל מה שעבר עליו בחיים מאוד ניכר עליו. כאילו, יש לו את החרדתיות שלו, יכול לקרות משהו קטן וייכנס לרגרסיה, אבל הוא עובד יפה ואפשר ללכת איתו לטיולים, והוא חבר מדהים של כל מי שמכיר אותו. וזהו, אלו היו בנדי ומיסטי. ומה שבעיקר אני רוצה להגיד לכם בהרצאה הזאת, גם לספר לכם את הסיפור של בנדי ומיסטי, גם להגיד לכם שבנדי עדיין מוצא לאימוץ, אבל גם שזה באמת תהליכים מצד אחד מאוד קשים, דורשים המון סובלנות, המון ימים קשים, המון סשנים שהכלב מתפרץ, שהוא לחוץ וכל הדברים האלה, אבל יש משהו בעבודה עם הכלבים האלה שהוא מאוד מספק. אני יודעת שבשבילי זה סוג של התמכרות להגיע למצב שאני פוגשת כלב, כל כלב מחדש, כלבים שמתחילים ככה,
לראות את כל הבלגן שלהם, את כל מה שהם עברו, להסתכל על הכלב ולמצוא את הנקודת אור הראשונה של הנה, פה אתה יכול, פה אתה מצליח, ופשוט לראות איך לאט לאט משנים את הדבר הזה, והעולם של הכלב משתנה. אז אני מאוד ממליצה למי מכם שמרגישו מסוגל, כן לאמץ כלבים כאלה, ולמי מכם שיש כלב כזה, אני מאחלת הרבה כוח להתמודד איתו, והרבה סבלנות. אני רוצה לקרוא לאוריאן ורותם ואייל הירש. יש כאן 3 מאלפים מהממים שעבדו עם הכלבים בסדנה האחרונה. עוד כלבים חוץ מהכלבים שראיתם כאן, באמת הביאו אותם להישגים מדהימים, 3 מאלפים מאוד מאוד מוכשרים שאני מבטיחה כרגע. הם נשארים כאן כרגע בשבילכם, הם באו במיוחד בשביל לעשות לכם פה מיני ייעוצים כאלה. אייל הירש, אוריאן וולפל ורותם כהן, אתם יכולים לזוז יותר. הם פשוט כאן יושבים, כל מי שרוצה לבוא ולהתייעץ לגבי הכלב שלו ממש מוזמן לעשות את זה. טיפים שהם יכולים הם ייתנו ברמת הטיפים, אם צריך מעבר הם גם ידעו להמליץ לכם על זה. וזהו, שמחתי שבאתם. תודה.